בוקר טוב לעוד ולוג בקנדה, ואני עכשיו רואה, אומייגאד, סקוורל! הוא בורח. סנאי קטן וחמוד. לנו בישראל יש חתולים ברחוב, ולהם יש סנאים ברחוב. האמת גם בלונדון, איפה הוא? אני לא מוצאת אותו. הוא עלה למעלה. אני מרגישה כמו דורה. חברים, אתם רואים את הסנאי? איפה הסנאי? תצביעו לי. סתם, אני מקווה לראות עוד סנאים חמודים. אני אוהבת סנאים. Step 1, wake up early, gonna rise with the sun. Step 2, get some good, some food in you. Step 3, think real hard about what you wanna be. Step 4, everybody just do your thing. Wake up, today's gonna be a good day. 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 Set your affirmations. אמנם לא הצלחתי להראות לכם את הסנאי שראיתי בבוקר, אבל תראו, מצאתי כאן בובת סנאי, זה ממש דומה לו. שאלת הוולוג, מה החיה האהובה עליכם? אתם יודעים כבר מה עליי. בואו נראה אם תצליחו לנחש מה עליי. אמרתי את זה לפחות 50,000 פעם. אז אנחנו הגענו לניאגרה פולס, שזה בעצם מפלי הניאגרה. למה את זורקת עליי שלג? חצופה! זה אנחנו נוריד במהר. אני אזרוק עליי גם. אוי, בואי, תתרחקי מאבא. אוי, לא, אבא זורק עלינו שלג. לא! אבא, תיזהר! אבא, אני לא צוחקת. אבא, אני אזרוק עליך גם. יש לו כדור שלג ענק ביד, זה לא מצחיק. אמאלה, תרוצי! תרוצי! תזרוק עליה, לא עליי. תראו, זה הכדור שלג שהוא רוצה לזרוק על סיוון. קדימה, זרוק עליה. איזה מגניב זה להשאיר עקבות, תראו. אוקיי. יואו, איזה קור. אני טובעת בשלג. כן, שים את הפפיון. תדביק את זה עם השלג. יפה! והגזר, אף! קדימה, שים לו את האף! הוא לא נושם, אבא! הופה! עכשיו הוא תוקע לו עיניים. רגע, חסרה לו עין. הוא לא יכול לראות. קבלו! אבא שלי בנה אי שלג! איזה יפה זה! כזה חמוד! איך הידיים שלך לא קפו. Do you wanna build a snowman? כן. איך נקרא לו? שילגי. שילגי איש השלג. תן נשיקה. אתה רוצה מלחמת שלג שלי? לא, לא מלחמת שלג, לא. לא, מה את עושה? את הורגת אותו. אני זורקת עליו. הורגת את שילגי. אוי, לא, לא פגעתי בו. קצת מפגינה אהבה לשילגי שלנו. וואו, זה קפוא. הפה שלי קפה. ביי, שילגי. היה נעים להכיר. אימא, אני מחליקה. תסתכלו, זה ממש החלקה על הקרח. יש כאן ברווזים! איזה חמודים הם, תראו! איך אני אוהבת ברווזים! איזה מקום מהמם, שנדבר על זה שנייה? מה זה, אני בגן עדן? תראו איזה דינוזאור ענק! מסתבר שהמקום הזה זה בעצם טניס, לא טניס, איך קוראים לזה? גולף. מרחוק זה נראה כל כך אמיתי, תקשיבו. כרגע המיני גולף הזה, כמו שאתם רואים, יש מלא שלג, אז הוא לא פעיל. זה כאילו לונה פארק המקום הזה, יש כאן גלגל ענק, ויש כאן מלא חנויות עם כל מיני משחקים. מאוד צבעוני כאן, זה קצת מזכיר לי את לאס וגאס. No, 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 no,
מלא, שמאלה. זה הג'וקר. אה! זה מוזיאון השעווה. יש כאן כל מיני מפורסמים בשעווה. איזה מגניב! אז הגענו לקליפטון היל. יו, זה טיילור סוויפט? היא ממש דומה לה. זה זז! אימאלה! אוקיי, so you are no wizard. אוקיי, יש כאן מלא תיירים, כל מיני מתקנים מפחידים וגם מצחיקים, אבל לא באנו בשביל זה, הגענו בשביל המפלים היפים, שהאמת שכבר ראיתי אותם כשהייתי בת נראה לי 13, משהו כזה. וואו, מפוצץ כאן, במיוחד בגלל החג נראה לי. אמאלה ואבאלה, זה נראה מטורף ברמות. שתבינו שבגלל הקור חלק מהמפלים קפאו וחלק עדיין, כמו שאתם רואים, עובדים יפה. זה אחד הנופים הכי יפים בעולם. מה זה הדבר הזה? כשהייתי ילדה קטנה אז ממש הלכנו למפלים, היינו כאילו ממש לידם, ירדו עלינו מלא מים. הלוואי וזה היה הנוף שלי מהבית, הייתי כזה פותחת את החלון, בום. יש כאן ממש בניינים ואנשים גרים כאן, וזה הנוף שלהם. טוב, אני אנצל את הרקע המהמם הזה כדי להזמין אתכם להירשם לערוץ ולהפעיל את הפעמון כדי לקבל התראה כל פעם כשאני מעלה ולוג חדש מקנדה. וואי, איך אני אוהבת את הסאונד של זה, אתם שומעים? שומעים ממש את המפלים יורדים חזק. אני אשמח שתפרגנו בלייק אם אתם נהנים מהוולוג, ואם הגעתם עד לכאן תגיבו מפלים. וואי, זה כזה מרגיע הסאונד הזה. זה ליטרלי מה שאני תמיד מחפשת ביוטיוב כדי להירגע. אני מחפשת כאילו מים זורמים, ציפורים מצייצות, ASMR פשוט מרנין חושים לאוזניים. אנחנו לא יכולים להיכנס לכל האטרקציות שיש במפלים. יש שם מנהרות וסירות, וזה בגלל מזג האוויר. בגלל שנורא קר וחלק מזה קפוא, אז זה מאוד מסוכן, בגלל זה כרגע זה לא עובד. אבל זה בסדר, כבר ראיתי כשהייתי קטנה, אז זה לא מפריע לי. גם בתכלס אני רואה הכל מכאן. זה מספיק לי, אני לא צריכה מעבר לזה. התאומות מצב! יעל? יעל? אני יעל. את נראית שונה. אני סיוון, רק ביותר מבוגר. או יותר נכון, סיוון היא אני, רק ביותר צעיר. הם הולכים לעשות את הזיפליין, שזה אומגה מעל המפלים. וואו, איזה אומץ. זה כזה מפחיד. וואו, וקר בטירוף. יו, איזה מגניב! אבא שלי מצא את כדור השלג של גילי. זה כאן, חברים. יסו! לוקחת כדור שלג ו... שוברת על הקיר. באנו לאכול בוונדיז. אפשר לעשות כאן ריפיל של השתייה, שזה ממש מגניב. אפשר למלא כמה שבא לך. איזה חמודה היא. אני לקחתי קולה בטעם וניל. והמבורגר. וצ'יפס. לא רע, אבל גם לא טוב. אכלתי את זה נראה לי בגיאורגיה. אולי גם בארצות הברית. במקדונלדס אולי טיפה יותר טעים. איזה חמוד הממציא. הוא הפאונדר של וונדיז. באתי לומר וונסדיי. הסדרה יותר מדי השפיעה עליי. חמודי. השעה כבר 4:25, וסתכלו, זה מה זה לא נראה. בישראל בחורף כבר חשוך ממש בשעה הזאת. אגב, שמתי לב למשהו שנראה לי לגמרי צריך לאמץ את זה גם בארץ, זה שבתחנות אוטובוס שלהם יש להם חימום. כאילו ממש כזה זה סגור, רדיאטור נראה לי קוראים לזה, ואז ככה הם לא קופים מקור כשהם מחכים לאוטובוס. אגב, יש לי שאלה שממש מעניינת אותי לשמוע, איזו מדינה בפעם האחרונה הייתם? והאם אתם ממליצים לי לטוס אליה? כמו שאתם רואים, כבר ממש מאוחר. השעה כבר 7 בערב, הגענו לטים הורטנס,
Rose, שזה כמו הסטארבקס של קנדה. זה בית קפה כזה חמוד, קטן, עם קפה. זה מאוד פופולרי כאן, ויש כאן חטיפים ומאפים. אוקיי, זה נראה כמו איזה סופר קטן של תחנת דלק. אני לא רואה שיש כאן מקום לשבת. Can I order the chocolate creamy chill and the gingerbread chocolate? Thank you. איזה יפה הכוס, חגיגי כזה פסטיב. הזמנתי משקה שוקולד קר עם קצפת, ויש כאן gingerbread donut. איזה חמודי זה. Yummy. אז אנחנו יושבים באוטו. וואו, טעים. רוצה לטעום? נכון? שוקולדי. מתוק כזה. ביס ראשון. וואו, יש בזה המון קינמון. זה כמו סופגניה. מתוק בול במידה הנכונה. יש בפנים ריבה צ'וקולד. בוא נאכל את החבר שלנו. ממש לא יותר טוב מסטארבקס. סטארבקס הרבה יותר טוב. זה טוב מאוד, אבל סטארבקס הרבה יותר. סטארבקס לוקח את כולם בהליכה. ממש לא. אבא שלי לא מסכים איתי.